على فوق حقها. كل توب كل توب. على شبيغل على كوبي شبيغلون كل توب كل توب قلقل جودو تن بروش على شبيغل شخكت الفرونت شخكت الفرونت يش يش تمشيخ تمشيخ יש פה בחור קוראים לו טונה טוב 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 זורם כמו דג במים טוב! רואים שבמהירות הוא מרגיש בנוח? זה עדיין היה... הלא ג'ונח! שחרר פרונט! תן! פתח! תן, תן! יס! התחרעת? לא. לא רע, שם טוב. סדר, סדר. טוב, טוב, חי, תן! טוב! איזו... אבל בסוף נראה לי... נראה לי פה יותר הרבה, ואם כן, אז 50 שקל. טיול מישמע תן לה איזה טוב אתה טוב עלי נכון
אל ייתן בראש! הוא מעין רחה מגיד. יוהו! חברי, לא ספורטיבי, אבל פארט אוף דה גיים. זה לא חברים. יואו. ציון של חברות. הלאה, משפחת דנון! כל הכבוד! טוב, כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד! כל הכבוד! כל הכבוד! וואו! טוב! בסדר, זה לוחץ על הגב בקטע... יאללה אמיר! יאללה אמיר! איגי! זה חוקי! תן לי בטירוף! הלאה איגי! הלאה! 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 הוא נועד לגדולות! לא יודע מי זה, נועד לגדולות! איזה גבר אתה יואו! הלאה! הלאה אילי פאנוב! הלאה אילי פאנוב! תן לי אינסייט! הלאה אילי! אלוף! יא בוי! אוו! הלאה אילי! הלאה אילי! הלאה נועם! הלאה נועם! כל הכבוד! רוח ספורטיבית! איזה גבר! אה, אל תמשיך, לא צידה. איזה גבר! איזה גבר! כל הכבוד! טוב! לא, מגן אבל ברגל. שמור על עצמך, שרשרת! אין לך שרשרת! אין לך שרשרת! אין לך שרשרת! הוא יודע, הוא הלך שם עם הרגליים. אה, אוקיי, בסדר. איזה חתיך! הלאה הדר! הלאה הדר, תן לה! יא בוי! צמד, צמד, צמד! יס, עבודת תלולים מעולה! פתח, פתח, פתח! אני הלוך נתון. צריכים עכשיו להגיע, חקטנים. דני שורה! תרבית, תרבית! לא, דני, באמא שלך, אל תלך. הנה נוק. יפה, טוב. וואו, יא נועם, זה נועם.
יאללה. הלאה יאניר! הלאה יאניר! יאניר גבאי! יאס! הלאה ניטאי! הלאה ניטאי! קדימה ניטאי! זה לא ניטאי! זה לא ניטאי! זה לא ניטאי ועדיין... ברי קמחי, תן בראש! חבר'ה, ג'ו! עוד מעט ג'ו! קפצתי להם בשתיים בלילה, הם עוברים לקפצי. ג'ו, ג'ו! יאללה, ג'ו! דן! דן! יו! יו! אהלן, ניטאי! סתם לא. יאללה, יאללה! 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 רוצה נצ'ר ולי? קח, טל. תודה. הלאה, אורי ארליך! מה לקו הזה? על הטבע! זה דוני. דוני. לא. הם חושבים שזה פתוח פשוט. קלו! הלאה, קלו, יצרו! זה עידן, עידן, לא? עידן. תן לה פורטנוי, תן לה! צמד באינסייד, לתלול, צמד, צמד! שחרר פרונט! הלאה, פתח, פתח! כל הכבוד! תני בראש, תני בראש! טוב! על הגיל! על הגיל! כל הכבוד! יופי! טוב, גיל, חזר! יס! על המיכול, עלה! על המיכול, רק בדרך! עוד חמו. עוד חמו. זה טייט. על החמו!
וואו, איזה קצבים. שחר מיליס, אלפנט סקין. איפה? הלאה מיליס. בואו, טמבל. אלפנט סקין. יא בוי. עלה יובל ניר. עלה יובל ניר. אתה יודע? הרבה חושבים שזה לא יעיל. כל הכבוד, דניאל גולד! זה לא דניאל גולד. מי זה? לא יודע, אבל זה נראה מהיר. יפה מאוד! יפה! זינגר. יס! יפה מאוד! הנה הנתן יתם. אני לא מאמין! איזה קו! זה היה... איזה קו! קלטור נהדר, וואו! איך זה עבד לו טוב.